שלום לכם, יוטיוב! אנחנו הולכים לעלות ולהעיף מיליון וכמה עצבים. שלושה. כל פעם שמישהו ירצה להעיף מישהו, הוא יתמש בזה, ואני אתחיל. זה נכון שהמורה שואלת, למה עשית את זה? אז אנחנו באים להגיד למה. זאת אומרת, אל תענה לי, את לא שאלתי מטומטמת. אוקיי, אני אהבתי מיליון. מה זה מעצבן? רגע. מה מעצבן? מה שמעצבן? רואים את החולצה שלי? כן, רגי מפה כבר, היא חתיכת מצוצת. לא, אני צריכה את זה. זה נגמר עוד 10 דקות. אני שמה, נשפך לי דיו על החולצה.